זה כללי ד' 31. נא לדווח בשיבת הנהלה מיום שני לשלישי 83 על התקדמות הבדיקה. אני שבוע אחרי זה ישבתי עם גברת מאור, והיא אמרה לי שהיא מכינה מעבר לדוח על הוויסות ועל התופעה הזאת, היא גם מכינה תוכנית כוללת. ואת התוכנית הזאת קיבלתי ממנה ב-20 לאפריל, זה מה שרציתי. אני חוזר לרישה. המכתב שלה נפתח במשפט שהוא בעצם הפנייה, כפי שאני קורא אותו למסמך הארבע. תזכירים שהוגשו בעבר לשר האוצר ולך, אתם שני הנמענים על ידי המפקח על הבנקים, ובסוף 81 נציגים בכירים, זו הרשימה. סוף שנת 81. ובסוף, זה כאילו שני דברים, כן. בסדר, ובסוף, כן, שני, הדבר השני לפחות, מתאים למסמך הארבעה, לפי התאריך והאנשים שמדובר בהם. עכשיו, על המכתב הזה אתה משיב, תחילה אתה מציין שוויסות המניות התחיל בתקופה של מר עודד מסר, ואחר כך אתה אומר כך, על רקע זה אינני מסכים בחלק הראשון במכתבך הנוגע לתזכירים שנכתבו בשנת 82 שהם לא יושמו. אין כאן איזושהי הכחשה לומר שלא קיבלתי תזכירים, או שלא קיבלתי מסמכים. בעצם אדוני אומר זה שהוויסות כבר היה כל כך מושרש בזמנו של מסר שאי אפשר היה ליישם המלצות, או אי אפשר היה לעשות שום דבר, או אי אפשר היה לעשות הרבה. אבל אין כאן הכחשה של קבלת התזכירים. יש פה, לפחות מבחינתי, הכחשה מוחלטת. אני מצטער שזה... ואני רוצה באמת לומר, אם נראה את המכתב של עצמו, את המכתב של גליה מאור, היא מדברת על, על מסקרים שנכתבו בנפרד על ידי המפקח, ועל מסקרים שנכתבו בנפרד על ידי נציגים בכירים, היא לא מדברת בכלל על מסמך אחד. אני, כשקיבלתי את המכתב, אחרי שאני, כמה שבועות לפני כן, אחרי ישיבת הנהלה, אז הייתי אומר, הנושא הזה, רציתי להסביר לה את עמדתי, אני לא קיבלתי, הייתי מודע לכל המערכת הזאת, ולא קיבלתי למעשה את המסמכים, זה מה שאני אומר לה. על רקע הזה, אינני מסכים מהחלק הראשון במכתבך. הנוגע לתזכירים שנכתבו בשנת 82, ואני לא מדבר פה בכלל על שנת 81, אני מדבר 82. והמלצותיהם כפי שכתב לא יושמו. אני פשוט לא הבנתי בכלל מה קורה כאן. עכשיו, אני יכול לומר שהיה פה איזה מין טעות שנבעה... קיימתם איזה שיחה בעל פה אחרי... אנחנו דיברנו על הנושא, כל אחד היה כל כך בטוח שהוא מדבר על כיוון אחר וזה קרה, וזה באמת לא כל כך רלוונטי. גברת מאור כתבה למבקר המדינה שלמעשה בסך הכל היא התכוונה... ואחרי השיחה שהיה, דיברנו על הנושא עצמו, על המזכר. אני רציתי פשוט, היות ואני משום מה חשבתי שהיא מדברת רק על המפקח הקודם, כאילו שהוא היה מטריע ואנחנו לא עשינו כלום. ואני כתבתי שלפי דעתי התיאור הזה הוא לא תיאור אמיתי, ולכן כתבתי מה שכתבתי. עכשיו, לגבי המזכר המפקחת עצמה, אני דיברתי איתה והגענו לסיכום, אני חושב, ברור שהיא עוסקת בצד, בצעדים שהיא ממליצה. אני המשכתי בטיפול, כפי שאמרתי בפעם שעברה, בשני מסלולים נוספים. מסלול אחד זה התוכנית הגדולה, מסלול שני ועדת דרורי שריג שטיפלה בקטע של הביסור. עכשיו, רק אגב, אם כבר עוסקים במכתב זה שלך מה-17 למאי, אתה אומר שלתופעה הזו של הביסות, ניתן עידוד פסיבי לפחות. כן. כנראה, כאן הכוונה היא על ידכם, על ידי בתקופה שקדמה. מה הכוונתך בכל אופן בעידוד הפסיבי? מי נתן ואיזה עידוד פסיבי ניתן? אני לא דיברתי כאן על אנשים. אני אמרתי עידוד פסיבי שהיו כמה אסכולות שאמרו שלצרכים מסוימים צריך לבסט. לצרכי גיוס הון וכדומה, זה מה שהתכוונתי. במה התבטא העידוד הפסיבי? שאמרו לבנקים שזה לפחות תורם להם לקבלת הון מהשוק וכדומה. טוב, אמרו זה ברור. נמצא אצל כבוד הוועדה, ומתוך זה אני עסקתי עם מה שהיה ידוע לי, שלפחות בתקופות הראשונות לא ראו בזה אותה רעה חולה כפי שאנחנו ראינו. טוב, עכשיו מכל מקום, אני חוזר בעצם להחלטה של השני לשלישי 82, שזה בעצם היה סיכום הדיונים, ואני מבין שההחלטה הזו הייתה שלא לתת הנחיה לבנקים לשנות את התנהגותם.
ואני מבין שזה גם שיקף את... הנחיות מפורשות. זאת אומרת, השבוע תעלו בככה ובשבוע... סליחה, לא, לא. לשנות את התנהגותם, זאת אומרת, למשל, להפסיק את הריסות. לא, זה כך כתוב ברשע. השאלה היא כתובה וזוהי תשובה על השאלה. או להביא לירידה בשערים. זאת אומרת, לתת... או להביא לירידת שערים, או להפסיק אולי בכלל את ההתנהגות. אני מבין שזה שיקף את עמדתך, שלא לתת הנחיות כאלה. כן, אנחנו החלטנו, מכיוון שאנחנו ראינו את התשואות הגדולות, וזה למעשה הייתה הכוונה, שהם לא תוצאה של פעילות הוויסות האדמיניסטרטיבית, אלא תוצאה כלכלית של פעילות הוויסות. והתיאוריה הזאת הייתה גם של מאיר חט וגם של סם ברומפן מבחינה תיאורטית. הם אמרו ככה. ואני הסברתי את זה בפעם הראשונה. זה לא שהבנקים אמרו או יצרו עליית מחירים של אחוז או שניים או שלושה מעבר למה שדרוש. הם יצרו תמיכה, התמיכה יצרה ביקושים. וכאשר נכנסנו לתקופת גאות, הם לא השתלטו על הביקושים, המחיר עלה גבוה יותר והוא נעצר שם. ולכן, אם אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מאוד רצינית ומקצועית, על ידי הכנסת תחליפים לתוך המערכת, על ידי הפסקת מתן אשראי, על כך דובר, אבל העניין הזה, הרי פה התקיימו שתי ישיבות רצופות בנושא. מאוד רציניות בנושא. ונראה כך שהבנקים ראו אפשרות, כנראה שזה היה מצב ההיצעים בשוק באותה תקופה. בישיבה הראשונה. כן, בחלק, במחצית הראשונה של... הם דנו, הם דנו, בסדר, דנו באפשרות, זאת אומרת שזה ראו זאת כאפשרות מעשית לביצוע. לתת למניות לרדת, לתת למניות שלהם לרדת ב-20-30 אחוז. ועובדה היא שכך החליטו ישיבה אחת, כך הם דחו את זה. בכל אופן, דווח בישיבה שהם שוקלים את האפשרות. נדמה לי שאתה... כן. הבנקים מתלבטים, זה שבוע קודם לכן, או שבועיים קודם לכן, האם לתת למניות שלהם לרדת. לא צריך לדחוף אותם לרדת, אלא מספיק שעוזבים אותם כנראה, ואז הם יורדים ב-20-30 אחוז תוך יומיים שלושה. ולשוב ולתמוך לאחר מכן. אחר כך הם החליטו כפי שהחליטו, ואתם בעצם מקבלים החלטה לא להתערב בזה. אנחנו, הם החליטו עוד לפני כן, שהם לא יורדים במחירים, הם החליטו לפי דעתי בצדק שאי אפשר יהיה להגביל את עליית המחירים, את ירידת המחירים. הם למעשה, כפי שידוע לכבוד חברי הוועדה, עוד בסוף 1981 הגיעו למסקנה הזאת, כאשר האוצר לא רק שלא, שאמר להם שיתנו להם רשת, מכיוון שהעוצמה והתכונה של המניה... דוקטור, אני חושב שיש לנו בעיה עם... עיתוי של הרשת. יכול להיות. אתה מדבר על הרשת? הרשת של 81. אבל לא את ההצעה של... לא. אני מדבר לגבי 1981. אנחנו הגענו למצב באותה תקופה, והייתה שונה לגמרי ממה שהייתה ב-1976. בשני דברים. א', עומק הבעיה ותכונת המניה. תכונת המניה הפכה להיות נכס נזיל. אם האנשים, נניח שאדם מחזיק שקל ופתאום ערכו יורד ב-30 אחוזים, אחר כך אומרים לו בסדר, מי עכשיו... עושים פיחות, בסך הכל עושים פיחות. כן, אז אנחנו רואים מה שקרה לפקדונות השקליים, אנשים הוציאו את זה מהבנקים, הם הסיקו בדיוק את המסקנה הזאת. הם הסיקו לי, נכון? לפני זה. כן, אבל מה הם היו עושים למניות הבנקים? הם היו מתנהגים כלפיהם כפי שהם מתנהגים לשקלים שהם יוצאים מהם. דוקטור מנבאום, עם ישראל הוא עם פיקחי. זה אין ספק. השאלה היא... אני תמיד טענתי שמי שחיפש זה לא הציבור. רגע אחד, אז מי כן? ומי כן? וזה אפשר לראות דרך אגב בכל המחקרים הכלכליים, אני אמרתי את זה ביום הראשון, ואני גם מרצה באוניברסיטה ומנחה הרבה עבודות סמינריוניות, זה מדהים באיזה תבונה הציבור מתנהג. לא, הקושי זה שאולי לא לוקחים איפשהו למעלה. שאלה היא אם ההתנהגות הציבור, אם לא ניתנת לציבור כל פעם התראה מוקדמת, ממושכת מאוד,
על מה שהולך לקרות, ואז מתפלאים שסוף סוף הוא הבין את ההתראה. ופה לא הייתה התראה מוקדמת. אם פה למשל היו נותנים, המניות היו יורדות ב-20-30%, לא הייתה עדיין ההזדמנות לציבור להיפטר ולעבור למטבע חוץ. מי היה עוצר את זה ב-20-30%? הכלכלנים אצלנו טענו ש... המניות החופשיות ירדו יותר, ואם זה היה יורד... זהו, ולכן זה דווקא הוכחה שאי אפשר לעצור את זה ב-20-30%. ודאי במניה כזאת, שכפי שאמרנו קודם, היא נקראה מניה, אבל התכונות שלה היו תכונות לגמרי אחרות. טוב, מכל מקום, זו הייתה עמדתכם בעניין זה. אני רוצה להשלים. מספר נקודות אחרות שדיברנו עליהן, בעצם שלא דובר, הוזכר כאן כרגע העניין הזה של תוכנית האוצר, של רשת ביטחון, שהועלתה עוד ב-81. האם היית מודע לתוכנית הזאת? הייתי מודע להצעה, זה היה קודם זמני, אבל הייתי מודע שהוצאה הצעה כזאת והבנקים לא קיבלו אותה. ידוע לך מי מהבנקים לא קיבל, או מה העמדות? אני לא זוכר. האם שותפת בדיונים על ההצעה הזו באיזשהו שלב? לא, זה היה לפני תקופתי, לפני שנכנסתי. האם חזרת? זה לא היה זמן רב לפני תקופתך. האם חזר הדיון עם האוצר על ההצעה הזו באיזשהו שלב? זה היה בעצם בסוף 81. האם הנושא עלה בדיונים איתך? לא, אנחנו למעשה עשינו את כל הפעולות יחד עם האוצר. אנחנו ראינו, ולפי דעתי במידה רבה של צדק, שכדי להביא למיתון התשואות, הדבר הזה חייב לקבל גיבוי ריאלי מצד כוחות השוק, וצריך למתן את הביקושים, ותכננו חלק גדול מהפעולות שלנו בתיאום מלא עם האוצר, גם קיבלנו סיוע לאוצר. אני חוזר לנקודה. לא, הנקודה היא לא. גם כן, בכל זאת נראה קצת מוזר, יש לאוצר תוכנית ספציפית אולי לא מגובשת מאוד, אבל איזשהו רעיון כללי של לתת למניות לרדת ב-20, בסדר גודל מסוים, ולהציע לבנקים רשת ביטחון. התוכנית הזו צצה כבר ב-81. איך זה שאין, ואתם, מצד שני, אתם עושים תוכניות שלכם, שמענו על כל מיני תוכניות שבנק ישראל עושה, ושם הנקודה הזו אגב לא נזכרת, לפחות לא בצורה זו. איך זה שלא נוצרה איזו תוכנית משותפת, או תאום ביניכם לאותו עניין? מר גדיש היה זה שמונה על ידי שר אוצר לטפל במגזר הבנקאי, בנוסף כמובן גם למונה על שוק ההון וחשב הכללי, אבל מר גדיש בנוסף לתפקידו כמנהל לאגף תקציבים, היה איש הקשר עם הבנקאות. גם מר גדיש וגם אנחנו הגענו למסקנה שאי אפשר לעצור את זה. אי אפשר, זה פשוט לא יכול להיות. זה נקרא מה שבלשון שר האוצר אז משבר יזום. הדבר הזה כשאלה נעשה במחצית השנייה של 81. אני לא הייתי אומר שזה הייתה אפילו תוכנית מגובשת באוצר. אי אפשר לעשות פעולה קטנה. אני רוצה לומר, גם היום אנחנו הגענו למסקנה שאי אפשר לעשות את זה, גם בתחומים אחרים. אנשים, עם ישראל הוא חכם. אם עושים פעולה אחת, הם תמיד בטוחים דבר אחד, שזה לא הפעולה האחרונה. עם ישראל חכם. אתם לא עשיתם את המשבר, אז הוא עשה את המשבר. עשה את זה ב-83. אבל אז היה תקופה אחרת לגמרי. בכל אופן, עשו צעדים שהקלו את המשבר. בלי זה, המשבר באוקטובר היה הרבה יותר חמור. כלומר, המשבר ב-81 היה יותר חמור מאשר המשבר ב-83. הוא לא היה ארוך. לא, אילו היה קורה המשבר ב-81, התוצאות היו פחות חמורות. יכול להיות. זה קשה לומר, on real time, היום אנחנו בהיינדסייט יכולים לומר ולעשות ספקולציות. אז לא היה בידי הקהל אמצעים נזילים אחרים. אי אפשר לדעת. הזעזוע היה קשה בכל מקרה. ואני אמרתי את זה ביום הראשון. לפחות בתקופה שאני נכנסתי אליה, הדבר הזה היה כה ברור ונהיר לנו. שמשבר בסוג מסוים של נכס נזיל, בהיקף שלו, כאשר הוא כל כך קשור בטבורו לתדמית הבנקאית, לנכסים הפיננסיים האחרים, לרזרבות של המדינה, ופה אני... כל המידע בנושא הזה הוא לא לדיון פומבי.
הדבר הזה היה ברור שזה סיכון שהוא ממש ממש דבר שאסור לקחת על מי שצריך להחליט על עצמו. לא, בכל אופן השאלה היא האם, נאמר כך, האם זה לא מאוד סביר שהמחיר של הסדר כזה בסוף 81 או תחילת 82 היה הרבה יותר זול מאשר ב-83, כשהמניות הבנקאיות, לא הייתי אומר, הגדילו את, את, את ערכן בשוק, כמדומני ב-70%. לא, המניות הבנקאיות עלו ב-17-20%. סך הכל השווי השוק של המניות הבנקאיות מסוף 81 ועד המשבר גדל עם ההנפקות והכל ביחד, אני חושב ב-70%, אולי אני טועה קצת. לא, הרבה פחות, זה ב-38%, משהו כזה. אני רוצה כאן שני... לא, זה כבר לא. לא, אני רק שני דברים רוצה לומר. אני לא זוכר כרגע את הנתונים, אבל כדאי לקחת בחשבון שזה לא כולל, המניות הבנקאיות זה לא מניות בנקאיות מבוססות. והמניות הבנקאיות הרגילות, כולל המניות מבוססות, אבל כולל גם לא מבוססות, הם עלו ב-28%. היה יחס מסוים בין המניות הבנקאיות הלא מבוססות למבוססות, זה השתנה ב-82-3, ולכן הנתונים הם שונים. אני רוצה לומר שבסך הכל הם עלו ב-35-40, עד כמה שאני זוכר, לא ב-70%. אם ניקח את הנתונים... אתה מדבר על שווי שוק. שווי שוק של המניות המבוססות בלבד. בסוף 81. כן. היה בערך גידול, אפשר לראות את זה, זה היה גידול של בערך 17% או כ-20%, ואחר כך, אחר כך הבנקים קנו מעצמם את המניות, כן, זה כבר כמעט לא גדל. ההתחייבות של המדינה היא על קרוב ל-7 מיליארד דולר, וכמדומני שה... למעט הנוסטרו, לא בידי הבנק, כן, חלק מהנוסטרו, אבל זה הפסד של הבנק. משהו כזה, ונדמה לי שהשווי היה אולי 4.5, אני אומר את זה מזיכרון, בסוף 81. מבחינה מוניטרית, מה שרלוונטי אצלנו זה בידי הציבור, הנוסטרו הוא מחוץ לתמונה, ולכן מבחינה מוניטרית היו תנאים אחרים. אנחנו גם, כפי שאמרתי, יצרנו מערכת שלמה שהיא מאפשרת להתמודד עם הבעיות. אנחנו לא רצינו את המשבר של אוקטובר, אנחנו רצינו לצאת עם משבר יותר קטן עם התוכנית הגדולה. בסדר, בכל אופן, האם נכון יהיה גם לומר שההסדר הסופי, ההסדר של אוקטובר, בקווים כלליים, תוך שינויים גדולים, אבל בקווים כלליים, הוא תואם את הרעיון הזה של רשת ביטחון? בעצם זה מה שנעשה. במידה מסוימת כן, אבל בפחות תכנון. כן, לנו, אבל אני באמת רוצה לומר, אנחנו לא ידענו שיש משבר ודאי, זה ברור שלא. זה קיוויתם להימנע. לא, אבל היה פה בריא ושמה, מה היה? היה חשש ממשבר, והפתרון לא יכול להיות לעשות משבר. אנחנו רצינו הרי להימנע ממשבר, זו הייתה התוכנית שלנו. טוב, כעת אני רוצה רק שאלות אחדות הנוגעות להתרחשות למשבר עצמו. מתי נודע לך שלמעשה עומדים לפני משבר? שגל המחירות באוקטובר מגיע למשבר? טוב, אנחנו היינו בוושינגטון. אני רוצה רק הייתי רוצה את מה שקרה ממש בימים האחרונים. אני רוצה להפנות את תשומת לב כבוד חברי הוועדה לנתונים שהמפקחת על הבנקים הכלילה בתיקי הבנקים. ואם אפשר לתת אולי שהאנשי הוועדה יקבלו. הם ישנם. אתה מתכוון למלאי הוויסות? לרכישות. אנחנו... אגב, זה יש לנו הרי. כן, אבל גם לא חושב. זה יש לנו. אני לא מסמן את זה כמוצג שנתקבל כרגע. זה ישנו, זה קיים. אנחנו פעלנו בכמה מישורים, א', לעקוב עיכוב יומיומי אחרי מה שנושא ברכישות ובמחירות של המניות. באותה תקופה הייתי מודע לכך שהפיקוח על הבנקים מכין תוכנית מאוד מאוד מעקב מקיף לגבי ההשפעות שיש לוויסות על שלושה בנקים, זה היה בלל, דיסקונט
ולאומי שנקרא מסמך גיט, ונמצא בפני כבוד הוועדה. אני התייחסתי למסמך הזה, תתוו שניים, אני התייחסתי למסמך הזה בדיון שהיה בוועדה המייעצת בספטמבר 1983. לא, אני רק רוצה לומר, יש עוד, לא, אני רוצה את המסמכים, היות והוועדה מתייחס למסמכים. אני רוצה במסמך גיט יש מעקב וביקורת וסקירה מאוד מאוד מפורטת לכל בנק, כיצד הוא רואה את זה, מה תהיה ההתייחסות אם יקרה משהו בדרך, כי כמובן שמאוד היינו זהירים בהתבטאות לגבי תוצאות עסקיות, מה קורה ליציבות של הבנקים. המעקב הזה היה מעקב שוטף. דרך אגב, אני קיבלתי מהמפקחת על הבנקים רק בשישי לאוקטובר התראה שאומרת שאי אפשר להמשיך כך. עד אז במעקב היומיומי אנחנו ראינו שהסכנה של משבר יותר גדולה מהסכנה של המשך הוויסות. רק בשישי לאוקטובר במסמך של ה-H61 המפקחת על הבנקים אומרת שלהמשיך, גם אז היא אומרת, אם זה ימשיך אז הדבר הזה יכול להיות סכנה יציבותית. והפיקוח במשך כל שנת 83 היה מעקב מלא אחרי זה. עכשיו לגבי התוצאות עצמן, נראה מה שקורה כאן. רק בימים של... אז ברור, השאלתי זו האם... אם אפשר לראות פה את הדבר בצורה מדהימה... הרי זה מוכר. השאלה היא האם הייתה פנייה מצדך, מה גרם לישיבה ולתהליך אצל שר האוצר, ומה היה חלקך, אם היה לך חלק בעניין זה? אני הייתי בוושינגטון עד השלישי לאוקטובר, נדמה לי שזה היה בשלישי באוקטובר בלילה, עם תאריכים, כשחזרתי בלילה, נדמה לי זה היה השלישי. בשלישי לאוקטובר, היינו בוושינגטון, אני עסקתי בענייני קרן המטבע, בעניינים של הקרן עצמה, יש שם הרבה הופעות מאוד חשובות, צריך לדבר עם הקהילה הפיננסית, ואנחנו מאוד תלויים באמינות ישראל שם. שר האוצר היה צריך לדבר שם על התוכנית הגדולה, והוא חזר נדמה לי יום או יומיים לפניי. בשלישי לאוקטובר, שאנחנו חוזרים, אני שמעתי שמועות שמתחילה להיות בעלה יום או משהו כזה לפני שחזרנו. חזרנו והיה דיון חירום אצל שר האוצר. אנחנו ביקשנו שאולי יהיה פיחות גדול באותו יום. הייתה התנגדות לכך. ובסוף כונסה ועדת שרים לענייני כלכלה, שהשאלה ששם עלתה לדיון על ידי שר האוצר, האם עושים פיחות קטן של עוד כמה אחוזים. זה לא ראינו שזה... זאת אומרת, היינו מאוד מעוניינים לשמוע על אותה פגישה, אדוני מדבר, עם הבנקאים ושר האוצר. בלילה, ביום... אם אדוני עוד שואל אותי אם זה היה בלילה. לא, היו הרבה ישיבות, היו הרבה ישיבות. טוב, אז אני אתאר את כל השתלשלות העניינים. כאן שוב, אין לנו שום רישום. אנחנו חיים מדברי העדים וכבר העדים. זה גם כן ניואנסים ויותר מניואנס. אז אם אדוני ייתן לנו את הגרסה כפי שאדוני ראה את זה. הסדר של הדברים היה שהיה ועדת שרים לענייני כלכלה, החליטו לא לעשות פיחות, הייתה הופעה של שר האוצר בטלוויזיה, ודעתו הייתה שאם יודעים שלא יהיה פיחות, אז השוק יירגע. מכיוון שהייתה אז הסכמה כללית שמה שקורה בשוק ההון הוא נובע במידה רבה ובמידה קרדינלית מציפיות גבוהות לפיחות. ואחרי הישיבה הזאת ברור שזה שום דבר לא נרגע. ההתנגדות לפיחות הייתה של שר האוצר או של... לפיחות גדול, באותה תקופה. הוא התנגד. באיזה תאריך זה היה? זה היה 4 אוקטובר. אני באמת לא זוכר כרגע את התאריכים האלו. ימים ראשונים של אוקטובר. אני לא בטוח שלאוקטובר יהיה את היומה, לא יהיה לנפוח. טוב, אבל אני אמציא לוועדה בדיוק את התאריכים, אני פשוט מצטער שהנושא התאריכים. ביום החמישי לאוקטובר, התקיים דיון, אינני יודע מי יזם אותו,
אצל שר האוצר עם ראשי הבנקאות לדון בנושא, והיו להם כל מיני הצעות, אינני יודע מה, אינני בדיוק מה אני יכול לומר. אז אני לא השתתף בישיבה. לא השתתפתי בישיבה הזאת, ואז באו אליי, הם דרך אגב באו עם כלי התקשורת לישיבה הזאת. לי הדבר הזה מאוד לא היה נראה. שבאותו רגע שכלי התקשורת, ואמר לי אחר כך עוזרי, ישראל איגרה, שבתקשורת כל אותו יום אומרים שדנים בענייני המניות הבנקיות ויכול להיות שזה ירד, אני לא זוכר בדיוק את נוסח הדברים, לעשות ישיבה על נושא כזה תחת כלי עיניהם הפקוחה של כלי התקשורת, זה לא נותן זמן ושירות בכלל לדון בנושא. ואז אני אמרתי לבנקים שאני מוכן לדון, אבל בלי כלי התקשורת, ודנו באותו יום אחרי הצהריים בנושא הזה. הם ביקשו, הבנקים, באותו יום, שאנחנו ניתן להם הלוואה מוניטרית בהיקפים משמעותיים מאוד. אני זוכר, מישהו אמר, זה לא בצינור גינה, אלא במוביל הארצי. שזו הייתה הצעה שלהם, אני שמעתי את ההצעה, אני אמרתי להם שמחר אנחנו נשב, אני אתן להם תשובה. ישבתי עם המפקחת על הבנקים, זה היה נימה לי באותו בוקר, בכל אופן זה לפי הלוח. המפקחת על הבנקים היא בתל אביב, כל השאר חברי הנהלה היו בירושלים, אבל אני גם אמרתי לה על הישיבה הזאת. היא אמרה לי שאי אפשר להמשיך מבחינה, שההמשך אינו תואם את המדיניות שלנו על שמירה על יציבות הבנקים. אנחנו, אני כינסתי את הבנק. למה בדיוק הכוונה ההמשך? אם ימשיכו לרכוש בקצב הזה, בקצב הזה, אז היה קצב לכך וכך מעשרות מיליונים כבר ליום. זה כבר, אני חושב, עבר את הספרה של 0-1. זה כבר עבר ליותר מכך. בעיקר אם מודיעים את זה בטלוויזיה, אנחנו יודעים שבאוהיו, היה משבר בנקאי בגלל כתבה אחת של רשת מקומית, והדולר התחיל להזדעזע. אז פה אנחנו מדברים על נושאים מאוד מאוד רגישים. וישבנו בישיבה של הוועדה המוניטרית, את כל הצוות אנחנו כינסנו, ישבנו מהבוקר השכם, ואז אנחנו החלטנו שאנחנו לא ניתן להם את הלוואה המוניטרית, וזה היה ביום השישי, השישי לאוקטובר, אחרי הצהריים, ושהם יגישו לנו תוכנית. אני לא יכולתי לומר להם יותר, אני התכוונתי לשבת עם שר האוצר בנושא הזה, והם הלכו. הם הלכו כשהם היה ברור להם שאנחנו נהיה מוכנים לעזור להם. מפורש אמרנו להם, אם תהיה יציאה מהוויסות, לא נעזור להם למה שהם רצו. דרך אגב, אחד הדברים שהפתיע אותי, שבאותו יום הם ביקשו הלוואה להמשיך את הוויסות. הם לא ביקשו לרדת. אז אני אמרתי להם, אנחנו הגענו לסוף הדרך, והדרך היחידה היא לרדת מהוויסות. אני, ביודעי... ולא בהדרגה. פה לא בהדרגה, אני רוצה להסביר למה לא בהדרגה. הגענו למצב שאי אפשר, מה זה בהדרגה? שרוכשים, אנחנו הגענו לשבר שאי אפשר לעשות את זה בהדרגה. ביקשתי פגישה דחופה עם ראש הממשלה שהיא נקבעה למחרת בבוקר. אני לא עמדתי על פגישה באותו יום, היות בבורסה בן כוחו למחרת סגורה. הייתי אצל ראש הממשלה בבוקר, ואמרתי לו ליצחק שמיר, אז ראש הממשלה, אנחנו הגענו לסוף הדרך בנושא של מניות הבנקים. אני מבקש שלא ילחצו על בנק ישראל בשום פנים ואופן שאנחנו ניתן להם את ההלוואה המוניטרית, מכיוון שלפי דעתי זה יביא לכך שתהיה התמוטטות מוחלטת של רזרבות המדינה. האם הייתה כאן עמדה אחידה של כל שלושת הבנקים הגדולים? אני מבין שהשיחות היו עם שלושת הבנקים. ככל שאני התרשמתי, היו ניואנסים, לפחות בין...